מה כתוב בהם? רבא עם א'. אני לא מבין איך אפשר לפתור שזה לא האמור, רק שכולם כותבים שזה אותו האמור. אם יש לי מחלוקת גרסאות, רבא או רבא, זה סיבה להכריע שזה רבא עם ה'. אבל אם אין גרסה כזאת, זה פתרון להגיד זה הגרסה? אז תבוא ותגיד, זה לא אביי, זה שמעון. זה לא פשוט, זה לא חס וחלילה יודע, כמובן נתנאל הוא ידיע עצום, אבל זה תירוץ שהוא קשה, אם אני יכול לשנות את גרסאות הגמרא לפי הקושי שלי? זו שאלה מורכבת. זה נכון שזה סותר לי את עקרון הפסיקה אביי ורבא, אבל מצד שני, מה, אני עכשיו אשנה תמיד את הגרסה? יש מקומות שיש לנו מחלוקת גרסאות, שכתוב רבא או רבא, ונחלקים הראשונים, אם זה רבא או רבא לפי ההכרעה. קיים לנו. אגב, גם בזה יש בעיה, למה? רב ותלמיד, אסור לתלמיד להורות תורה בפני רבו. אבל הוא בת, זה לא בעיה. לא בת. רב ותלמיד אסור, יש סוגיה בגמרא שאומרת איך הם יכולים לחלוק על רבא. הכוונה שלא בפני רבו. שבעצם רבא שבא וכונס, אביי ורבא, אבל הם לא באותו דור. ואז זה הופך להיות יתרון שאתה תלמיד שלו. למה? הלכה כבדרה. זאת אומרת, לחלוק על רבך בפניו זה אסור, ולכן הלכה קרה. אבל שזה שלא בפניו, לאחר ימיו זה הלכה כבדרה והלכה כתלמיד למולו. זאת אומרת, זה מערך מורכב, אבל זה סיכום אביי ורבא ורבא. אבל אנחנו עדיין נשארנו בבעיה. אם זה רבא ואביי, איך פותרים את הבעיה? איך מכריעים שאין אימור אלא בגידולי קרקע עד לשולחן ערוך, ברמב"ם בראשונים, שבמלח אין אימור. לעניות דעתי, התשובה נעוצה בחידוש של רבי בסידור הדפת. מה רבי בנה בסידור הדפת? שימו לב, תעקבו. יש לנו את זורע, חורש, קוצר, מאמר, דש. זה נמצא בסדר עולה, נכון? אם אני לוקח זרע, אני שם אותו באדמה, אני קוצר אותו, אני מאמר, דש וכו' וכו'. על מה אני מדבר? האם בזורע וחורש וקוצר יש דיון האם זה גידולי קרקע? בקוצר ראינו רבנן דקיסרים שמדברים על דג וכו', אבל לרובה דעלמא ברור שמדובר על מה? על גידולי קרקע. למה? כי מה אני יכול לזרוע בקרקע שיצמח? אם לא גידולי קרקע. זה לבדים. זורע זה לזרוע בקרקע, משהו שיצמח ואני אקצור. אפשר לדון אם קוצר קיים גם בדג שהקדוש ברוך הוא זרע אותו, אבל בסוף זה זורע, בחורש, ברור שזה בקרקע, אני מצמיח בקרקע. הרי צמח, אתה מצמיח אותו ואחרי זה קוצר אותו. ממילא, ההקשר מדבר על גידולי קרקע. ממילא, מה השאלה שלי? איפה מסתיים הקשר לקרקע? האם בקוצר, האם במאמר, האם בדש, והאם בבורר? באופן כבר מוסכם לכולנו שגם להפות גדרות, קרה מישהו מבשל, קרה מישהו מופה. אבל, איפה מתנתק הדין מהקרקע? עכשיו, אם נגיד שהוא מתנתק בקוצר, אז אימור הוא גם לא בגידול הקרקע. אם נגיד שהוא מתנתק באימור, אז בסופו של דבר אימור הוא רק בגידול הקרקע. אבל, אם נגיד שדישה, אין דישה, אלא בגידולי קרקע, מה אמרנו? אמרנו שני דברים. אמרנו שאין אישה בגידולי קרקע, ואמרנו שאין אימור בקצירה, בזריעה, אלא בגידולי קרקע. ממילא, נחכה לשבוע הבא ונראה שהמקור המרכזי שמכריע לגבי גידולי קרקע הוא הסוגיה באין גישה. שהאמירה היא אין גישה אלא בגידולי קרקע. מכאן זה כבר לא מחלוקת אביי ורבא. כי אם הכרעתי שאין גישה אלא בגידולי קרקע ופסקתי את זה בבבלי להלכה למעשה, ממילא, הבבלי כבר הכריע בין רבא לאביי. הבבלי ראה את המחלוקת הזאת כמחלוקת נרחבת יותר מאשר באימור, במחלוקת על גישה. ואם בגישה יכריע הבבלי אין גישה בגידולי קרקע, ממילא ההכרעה היא כבר לא בין אביי לרבא. אני מכריע לבבלי בגישה. בעצם זה עניין של הרצף. כל מה שנמצא עד אליו מוקרן ממנו, ולכן יחזור הבבלי ויגיד לא רבנן דקיסרים בקוצר, ולא רבא במאמר. אם הכרענו כבבלי אין גישה בגידולי קרקע, כל הרצף. אז למה אין ילקה גם מה? מה זה? אני צריך להגיד, אביי ורבא חוץ מילקה גם מה? כי אם זה כל כך ברור שזה אחד המקומות שאנחנו לא מוסכים בו, אז תשים אותו בילקה גם. כי זה לא מחלוקת אביי ורבא. אז לא כתוב אביי ורבא. אז אתה מסכים עם איזשהו גרסה? לא. כתוב אביי ורבא, אז זה לא הם. זה אביי ורבא אחר. מחלוקת אביי ורבא, הלכה כרבא לבד מיעלקה גם, וגם במקומות שהבבלי פסק. זה עיקרון, כן,
זה עיקרון פסיקתי. אני אתן לך דוגמה. מחלוקת רבי יוסי ורבי יהודה, מה הדין? דיון ביניהם. מה קורה אם לרבי יהודה מצטרפים רבי שמעון, רבי עקיבא, רבי מאיר? עדיין מחלקו רבי יוסי ורבי יהודה, נכון? אבל מה הבעיה? זה יחיד ורבים, אנחנו כרבים. זה נכנס לעיקרון נוסף. עכשיו, אם הבבלי מביא מחלוקת אביי ורבא, כי זה מה שהם חלקו. אבל מה לעשות? זה לא אביי ורבא, זה עוד גדולים לפניהם וגדולים אחריהם. יש לנו בבסתו דאורייתא דרבנן 8 רצפים של מחלוקות. עכשיו שאני מכריע כאביי או רבא, מחלוקת אביי ורבא, יש פה חולקים לפניהם ואחריהם. במילא זה כבר לא מחלוקת אביי ורבא. כשאני מדבר על עיקרון הפסיקה, הלכה, מחלוקת אביי ורבא, הלכה כרבא אביי, זה כשהמחלוקת היא אביי ורבא. אבל אם אצל הבבלי זה לא מחלוקת מקומית לאביי ורבא, אלא זה מחלוקת של רצפים, של דורות, או לחילופין, שעבור הבבלי זה יסוד מוכרע. ממילא זה לא להכריע ביעל קגם. יעל קגם זה עיקרון שנותן לך הבבלי, תלך למחלוקות אביי ורבא, וכשהם החולקים, תכריע כרבא. אבל אם זה יעל קגם, זה כאביי. זה עיקרון שנותן לי מפתח איך לעבוד, זה לא מפתח שניתן בזמן רבא ואביי. לא רבא ואביי אמרו לך, תקשיב, הלכה כמותי תאמין, אליו תלך רק בעל קגם. כשאנחנו מכירים מחלוקת אביי ורבא, מודיע הבבלי ונותן לי את הכלים איך לעבוד עם המחלוקת הזאת. אבל אם הבבלי לא רואה את זה כמחלוקת שלהם, אלא הוא מביא אותם כחולקים באימור, אבל בסוף בדישה הוא מכריע, לעניות דעתי זה הסבר מאוד טוב ומספק. למה? אין לי בעיה להכריע דישה ואימור אלא בגידולי קרקע, למרות שהאביי ורבא חלקו בזה, כי עבור הבבלי זה מחלוקת מלחמת יותר. יש עוד מחלוקות של אביי ורבא שגם לפי הזה? אם זה לא מחלוקת רק שלהם, ודאי. אביי ורבא זה שני המוראים גדולים מאוד. אם הם כונסי הדור שלהם, כונסי התקופה, והם לב המחלוקת, והמחלוקת היא שלהם, אז כן, אבל אם יש לנו אביי, רבא, רב אשי, רבינה, רב נחמן ורב, אז רב הוא תנא ופאלי, אז יש לו משקל יותר גדול מבחינת הקדמות. רב אשי הוא בדראי, ולכן יש לנו כלים נוספים, זה לא הלכה כאביי ורב אשי. אז אם רב אשי יתחבר לגישה הזאת איבד, לא, יש לנו פה רצף, ולכן ברוב המחלוקות שיש לנו אביי ורבא שהם החולקים וכו', הכלל הוא לנקוט כמותם. באותה דוגמה אתה הבאתי, אם יש לנו רבי יוסי, רבי יהודה, ואם רבי יהודה מסכים עם רבי שמעון, רבי עקיבא, רבי מאיר, זה יחיד לא נותנים הלכה כרבים. אף אחד לא יבוא ויגיד שזה הלכה כרבי יוסי או רבי יהודה כדעות יחיד. בסדר? אני אומר, זה הסבר שעוד פעם לא מצאתי אותו חשוב, אבל אני חושב שהוא בסופו של דבר מפשט את הדברים בצורה מאוד יפה. נמשיך הלאה ונחזור לעניין. בעצם מה קורה פה ברצף? אנחנו מתחילים לברר דישה בגידולי קרקע וכו' וכו', ובעצם יוצא לנו פה דבר מרתק בעיניי. רבי יוסף קארו כאדם בכסף משנה, מה זה כאדם? לעניות דעתי הדלה, אני חושב שרוב גדולי ישראל מסכימים על זה. רבי יוסף קארו לא קיבל את כל גדלותו כאדם, הוא קיבל את גדלותו האדירה כמפעל. כאדם הוא היה גדול תורה עצום שעשה בית יוסף, כסף משנה וכו' וכו', מוערך מעין כמותו. אבל מה שנתן את משנה התוקף של קבלתו בעם ישראל הנרחבת פלוס הרמה והגאות, זה שרבי יוסף קארו החליט לעשות ספר שכונס את פסיקת עם ישראל ולא את דעתו האישית. הרמב"ם עשה את אותו מיזם, דיבר על זה שאני ממשיך את רבי ועושה משנה תורה וכו' וכו', אבל מה הוא עשה בסוף? מפעל הכרעה של יהודי עצום כמו הרמב"ם. ולכן ציבורים מסוימים קיבלו אותו בזמן מסוים, אבל אם מה שנקרא תהליך השנים של עם ישראל, היו גדולים שחלקו עליו, יש חריף, ראש, גדולי ישראל אחר וכו', אז קשה לקבל את הרמב"ם ולזנוח את כל הגדולים האחרים. רבי יוסף קארו בהתחלה התחיל את מפעלו על הרמב"ם, כתב את הכסף משנה, את הכיסופים שלו למשנה התורה של הרמב"ם, ובעצם עשה מיני בית יוסף על הרמב"ם, התחיל לעשות, ואז הוא החליט לעבור לטור. למה הוא עבר לטור? כי הוא בעצם רצה לעשות כמו רבי. קחו את רבי. מה רבי עושה במשנה? אין לו דעת יחיד. יש לו סתמה ויש לו מחלוקות. כמות המשנות שמסתיימות ב4 דעות רבות. בעצם רבי לא הביא לנו ספר הלכה במובן של רק הכרעה, אלא הביא לנו ספר שכונס את כל תולדות ההלכה של עם ישראל, ונתן לנו כלים, הלכה כסה משנה, וחברות, וכו' וכו', שאני יכול לעבוד עם המחלוקות, אבל כספר זה נותן לי גם את המחלוקות. רבי יוסף קארו לקח את עקרון הפסיקה של משולש ההוראה שלו, ריף ראש רמב"ם, ויצר ספר שכונס
את כל גישות גדולי ישראל לשיטתו, שמנסה לפסוק את פסיקת עם ישראל. ולכן ישנם מצבים שתראו שרבי יוסף קארו טוען א' ומכריע בשולחן ערוך ב'. כי הוא כאישיות מעיין בסוגיה ומכריע משהו מסוים, אבל בפסיקתו, בסופו של דבר, הוא מקבל עליו כללי הכרעה פסיקתיים שהם לאו דווקא דעתו אישית, גם אם הוא מחובר כרגע לרמב"ם. אבל שני עמודי ההוראה האחרים חולקים עליו, לפי כלל פסיקתו הוא צריך להכריע כשני עמודי ההוראה. ולכן בעצם יש פה ספר של יהודי עצום, שהפך להיות ספר של עם ישראל, ולכן כל העוצמה סביב השולחן ערוך, אין לה מחלוקת ואין לה קבלת העוצמה שלה, נובעת מהמפעל הזה. ולכן כשרמה בא וכותב את הספר, אז מצד אחד הוא אומר לו, שכחת את רבים מגדולי אשכנז, מצד שני גם מעיין בבית יוסף, כמות גדולי אשכנז שהכניס רבי יוסף קארו כיהודי שכל כך רחוק מאשכנז, זה אדיר, זה פשוט מופלא. אתם לא מדברים, אנחנו מדברים פה על תחילת עולם הדפוס. אין לכם, זה לא כמו היום, תעשה פרויקט השוטים וכו'. כמות גדולי אשכנז שהוא מכניס בספרו אדירה, ועדיין אומר לו רמה, אבל כל בעלי הדזות וכו', לא הכנסת. ולכן עושה את המפה שלו, ובסוף הספר שכולל את המפה של הרמה, והמפה זה ההגאות, ואת רבי יוסף קארו מתקבל בעם ישראל כשולחן ערוך לפני עם ישראל, כלשון המדרש הלכה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, ערוך לפניהם שולחן ערוך. זאת אומרת, ביסוד הדברים, אני חוזר ככה על העניינים. רבי יוסף קארו בכסף משנה, מה הוא מסביר פה? מתחת העץ. מה זה המדבק דבלה? אוסף את הדבלים תחת העץ ומדבק אותם. מה יחזיר לנו רבי יוסף קארו? את ההקשר. אבל עכשיו אנחנו בבעיה. יש לנו גם הקשר וגם ניבוק דווקא. נכון? אז למה זה אותו לדעת? אם צודקים דברי רבי יוסף קארו, שהמדבק מתחת לעץ זה דווקא ההקשר, אז למה צריך? שזה יהיה תולדה. זה גם בהקשר של השדה של העץ, וזה גם דיבוק, ליכוד וכו'. אז למה שהרמב"ם יכתוב שזה תולדה? ב' הרי הרמב"ם כתב בפירות שנתפזרו, שאם אספתי את הפירות לסל, רק אם אני אכבוש אותם וידבק אותם, אני חייב. לכאורה, על מה אני מדבר פה? על החצר, ולא על ההקשר. זאת אומרת, זה לא בשדה או בהקשר שלהם, נכון? מה אמר הרמב"ם בניגוד לשולחן ערוך, וזה מה שאמרתי לכם, תדייקו בשולחן ערוך. שולחן ערוך לא כתב שמא יכבשם בסל, נכון? אדם שאוסף נתפזרו, בואו נקרא את הרמב"ם למול השולחן ערוך. אומר השולחן ערוך, נתפזרו לו פירות בחצר, אחד אין המלקט מעט ואוכל, אבל לא ייתן לתוך הסל לתוך הקופה. ואם נפלו במקום אחר וכו' וכו', מה הוא משמיט מפה מהרמב"ם? הוא משתמש בלשון הרמב"ם, נכון? נקריא את הרמב"ם, שתראו שזה אותה לשון. נתפזרו לו פירות בחצרו, מלקט על יד ויוכל, ולא ייתן לתוך הסל לתוך הקופה, נכון? זו אותה לשון. אלא מה יש ברמב"ם שאין בשולחן ערוך? הפתיח של הרמב"ם, המדבק פירות עד שיעשו כגוף אחד חייב מישהו מהמר, משמע שזה תולדה, שאם יעשה כדרך שהוא עושה בחול, שמא יכבשם בידו ויבוא לידי הימור. אין את זה ברבי יוסף קארו. למה? כי אולי רבי יוסף קארו הכריע שזה דווקא תחת העץ, דווקא במקום. ולכן אם יתפזרו לך בשדה, בחצר, לא במקום, אז לפי רבי יוסף קארו זה דרבנן. אסור ללקט לסל. למה? או שדומה למהמר, או שזה דין דרבנן שמא תבוא לטלטול מוקצה של הפר, כל מיני דברים שאפשר לעשות בשולחן ערוך, אבל לא כרמב"ם, שמא יכבשם ויהיה חייב בתולדה של הימור. למה? כי רבי יוסף קארו בכסף שטען מה? המדבק וכולי זה דווקא תחת העץ. אבל הרמב"ם לא כתב המדבק את הדבלה תחת העץ, ואילו בפירות בחצר הוא כן כתב בחצרו. מכאן בעצם יוצא לנו, וזו אני דעתי הגדולה בהסבר הרמב"ם. מה מסביר הרמב"ם? נתפזרו פירות בחצר, זה סיפור של המדבק דבלה בתאנים. מהמר הוא בעצם מלאכת קיבוץ הדבר וסיום האפיק של ליכוד התוצר החקלאי מן השדה על ידי קיבוץ. אלא שיש תוצרים חקלאיים שונים. תוצר חקלאי אחד זה שיבולים, לאסוף את השיבולים, ללקט אותם, תחבר אותם, לאו דווקא בידי חבל. יש לך פה את הימור. זה חייב להיות איפה? בשדה. למה?
כי שיבולים שכבר לקחת מהשדה ואספת אותם והעברת אותם למקום אחר, אין בהם אימור. אי אפשר לאמר אימור אחר אימור, כי אחרת מה המשמעות של אימור? אימור זה סיום הליך חיבור התוצר לקרקע, אחרי שקצרתי אותו בהעברתו לשלב הבא שמנתק אותו מהקרקע. עכשיו אם אני הסעתי אותו במשאית הביתה והוא יתפזר, זה כבר יהיה דרבנן, כי אני כבר לא בהקשר של השדה. אבל המדבק דבלה, איפה מדבקים את הדבלה? בבית. אתה לוקח אותה, שוטח אותה על הגג ומייבש אותה. אתה לוקח את הצימוקים מייבש של הגג. זאת אומרת, השלב הבא של התהליך שלה זה עוד פעם פיזור וייבוש. ולכן, ברור שההקשר שלה יש הקשר שני. יש שלב שאני אוסף תאנים תחת העץ, ויש שלב שאני לוקח את התאנים הביתה ומדבק אותם עוד שלב בלעשות עיגול, בלדבק. איפה זה נעשה? לא בשדה. ולכן ההקשר כבר לא משנה. מה כן ישנה? עוצמת הדיבור. כשעברתי משלב ההקשר, אני צריך שזה לעשות כגוף אחד. זאת אומרת, עבור הרמב"ם, תולדת מאמר היא המדבק עד שיעשה גוף אחד. למה? כי אין לי הקשר כבר. כשאני נמצא בסביבת ההקשר של שיבולים, אז בשדה, עצם האיסוף יוצר לזה את ההקשר, יוצר משמעות למלאכה. אבל כשאני הולך מן השדה אל הבית, מה בעולם של דבלים וכו' יוצר את הליכוד האחרון? הדיבוק המלא, הקשירה בתוך עיגול. ולכן אינני צריך את ההקשר, אני צריך את הליכוד החזק והאמיץ שהוא יצר את ההקשר. ובעצם ההקשר המחודש של הבית, שבו שטחתי על הגג את התאנים, הוא דיבוקם כיחד שיעשו כגוף אחד. ולכן, לעניות דעתי יוצא אצל הרמב"ם, שכיוון שיש המשך בתהליך איסוף התוצרת החקלאית, אספתי את התאנים מהעץ, לקחתי אותם, ייבשתי אותם על הגג, או לחילופין באתי ומעכתי אותם עכשיו בכלי כדי שהם יתקדשו כגוף אחד, המשכתי את התהליך לעוד שלב שני. אבל השלב השני מצריך משהו שיש לו ערך מוסף יותר מההקשר, כי כשאין את ההקשר אני חייב דיבוק וליקוד. ולכן, מאוד קל עכשיו, אם באמת זה ההסבר הנכון ברמב"ם, מאוד ברור. יש לו מלאכת תולדה, ויש לו אב. מהו האב? בדיוק מה שכתבנו. אדם העושה שיבולים בשדה, וכדי לטחון אותם וכו'. למה? כי כשאני בשדה, עצם יצירת האלומות, עצם עשיית הערמות, איסוף הפריטים בשביל להגיע לטחינה וכו' וכו', עשיתי את המלאכה עצמו. אבל בתאנים, צימוקים וכו', יש עוד שלב. אני אוסף אותם, לוקח אותם הביתה, ואז מייבש אותם, מדבק אותם, יוצר אותם כיחידה אחת. זאת אומרת, יש שלב שני. שם ההקשר הוא הקשר חדש. הוא יכול להיות בחצר, הוא יכול להיות בגג, הוא יכול להיות בבית. אבל מה הוא מצריך? שהאיסוף כבר לא מספק כי אין לו את ההקשר. אז מה צריך? דיבוק וליקוד. ולכן זה תולדה. למה זה תולדה? כי למדתי מהאב שמאמר הוא מלאכת איסוף דברים בדידים שהיו תוצר חקלאי ליחידה אחת. כאשר אני בשדה, זה מספיק לקבץ אותם בערמות כי הם יהפכו ליחידה. כשאני יוצא ומתנתק מהשדה, אז אני צריך ליצור הבדלה, אני צריך לבחון את השלב לפי מה שהוא קורה בחיים. מה קורה בחיים? דבלה, איך מסיימים אותה? על ידי דיבוק וליקוד. רק הגיבוש האחיד והמלא של התאנים מסיים את שלב האימור הביתי. ואם יש לו אימור ביתי, יש לו קומה עצמאית. זה לא כמו שאספתי שיבולים בשדה והם התפזרו לי בבית, אלא יש פה משהו שהוא דיבוק וליקוד מיוחד ועצמאי. מובן? ולכן, נתפזרו לו פירות בחצר, הרי חצר זה גם מקום גידול. זה יכול להיות אותם תאנים שאספת, אבל תאנים שאספתי ונתפזרו, אין אימור אחר אימור. אבל איזה אימור אחר אימור יש? אספתי את התאנים, עכשיו אני מועך אותם, עכשיו אני מדבק אותם, עכשיו אני קושר אותם. זה האימור השני, שהוא כבר האימור הביתי, שהוא החותם האחרון של התוצר החקלאי. ולכן ברצף של הרמב"ם אני חושב שבסופו של דבר יוצא לנו שיש פה הבנה מה זה אב ומה זה תולדה. המערך האור אמר לנו שהאב צריך להיות זהה לתולדה, שבשניהם צריך את הקשירה וכו'. אני חושב שניתן להשיג פה מהרמב"ם, לא. האב לא מחויב להיות מצומצם בתולדה לאב, כי כשהתולדה דומה לאב בפעולה, אבל לא דומה לו מספיק בתוצר, מה היא צריכה להיות?
הרבה יותר מובהקת בתוצאה. שהאיסוף בדידים לקיבוץ לדבר אחד יהיה הרבה יותר מובהק, ולכן הרמב"ם לא כתב במדבק טבילה בבית, בחצר או בשדה, כי זה לא האיש. האיש הוא שאני מסיים עכשיו את שלב יצירת הבדידים לגוף אחד. ולכן ההקשר המיקום לא קריטי. זה ההקשר של התוצר החקלאי הגיע לסוף שלב ליקודו. אבל בשיבולים חייב להיות בשדה. בפירות שנתפזרו לו בחצר חייב להיות תחת העץ. אם אני מדבר על הליקוד לסל, אם אני מדבר על מעיכתם בתוך הסל, זה כבר לא צריך להיות תחת העץ. מה זה משנה אם אני עומד עכשיו מתחת לעץ אחרי שאספתי ומועך את הפירות? זה כבר בתוך הכלי, זה כבר לא משנה מה היה, איפה אני נמצא עכשיו כאן או שם. האיסוף מן העץ משנה, הכבישה. אז נגיד עשיית גואקמולה בשבת. מה? עשיית גואקמולה, כאילו במלח אבוקדו, שיש את כל האבוקדו בבית, ועכשיו אני חותך אותם ומורח אותם ועושה בזה סלט. זה מאמר? יופי. זה נדון יותר בהקשר של טוחן, גלש וכו'. הסיבה הפשוטה היא שכאשר הדבר מגיע לבית, אין דרך לייצר אותו כמשהו שהוא לשלב באבוקדו. ולא, למה אתה מועך אותם? כדי שיהיו כגוף, כדי שישתמרו. האבוקדו אתה אוכל אותו, אתה מועך אותו לצורך אכילה. הדיון בו, האם המעיכה הזאת תחשב תחינה, חמישה וכו', זה תהליך צרכני. כשאתה מדבק טבילים, אתה לא בתהליך צרכני, אתה בתהליך של תהליך הייצור. אתה עכשיו יוצר את הדבלה הענקית כדי לשווק אותה לימים. אף אחד לא, כדי לעשות המוחה, מדבק תאנים כדי לאכול אותה. התהליך של דיבוק תאנים הוא לשמרם לימים רבים, למוכרם, זה תהליך הייצור. אתה מדבר על תהליך הצריכה. לכן בתהליך הצריכה, השאלה היא מותר למעוך, לעשות, השאלה נכונה, כי זה בעצם, אתה קוטש ומועך אותם ומקבצם ביחד, האבוקדואים, אבל בסוף זה לא התהליך, כמו פירה וכו', זה דיון